תראו לעצמכם רבותיי, אדם כתב ספר תורה וכולו, כולו, כל הספר, מתחילה ועד סוף, הכי יפה בעולם. ועדיין הוא פסול. מי יודע למה? זה שכתב את הספר, לא כתב, הרי אני כותב את הספר תורה לשם קדושתו. הוא לא קידש שום שם משמות הקודש ולא אמר, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. ספר יפה, נראה טוב, פסול לחלוטין. למה? אין שום קשר בין הספר לבין הבורא. לבן דבר אמרתי? זאת אומרת, איפה ספר תורה? נראה הכי יפה בעולם חיצוני. שום מגיע בעולם לא יוכל לדעת את זה, כי מחשבות רק השם יודע. מי יודע מה הוא כיוון? מי יודע מה הוא אמר בפיו? העיקר חסר מן הספר. יש פה את העיקר, זה העיקר. העיקר חסר מן הספר, העיקר שזה הקשר. זאת אומרת, זה כמו מכונה שיש לה הכל, אבל אין שם שום בטריה שתפעיל אותה. אין שום מקור אנרגיה, חשמל, שיחבר אותה את השתק על השקע, כדי לתת לזה לעבוד. זאת אומרת, אדם יכול להיות כל ימיו, כביכול, חיצונית, עובד השם. בפנימיות שלו, ותהי רתם אותי מצוות אנשים מלובדה, בפיו ובשפתיו כיבדני, ובליבו רחק ממני. רבותיי, זה דברים כואבים, כאובים, נוראים ואיומים, שלצערנו נמצאים במציאות שלנו מלא, מלא. אתה יכול לראות אדם שוקד על הלימוד שלו, והקשר בינו לבין הבורא אפילו לא מקרי. שום כלום. אין לו קשר עם הבורא. הוא רואה את התורה בתור עוד חוכמה, בגדר חוכמה, בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין, אין לו שום קשר, הוא כמו גוי. תורה חוכמה בגויים תאמין, יש לו חוכמת התורה, זהו. ממש להיכנס לתוכיות, אמרתי לכם מה אומר האדמור מקוצק. אומר האדמור מקוצק, הגמרא אומרת שמה, במסכת תענית, אומרת הגמרא, אינו דומה, לומד פרקו, שונה פרקו 100 פעם ל-101. אומר האדמור מקוצק, מה זה 100, מה זה 101? עכשיו אתם הוריתם בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו? עובד אלוהים ואשר לא עבדו, לא עבדו זה 100 פעמים, שונה פרקו, חזר על הגמרא 100 פעם, וזה 101. ובאמת, זה האחד הזה, זה מה שמבדיל לעובד. בואי נה 100 פעם, הלוואי עלינו. אומר האדמור מקוצק, 101 זה לא 101, זה 100 פעמים ו1, בתוך הלימוד הוא זוכר את האחד. זה 101. הוא לומד שור שנגח את הפרה, אז הוא רואה שברים, הוא לא. מה קשור שור לקדוש ברוך הוא? עוד חוכמה, בסדר. אתה זוכר מה זה? מי אמר את התורה הזאת? שור שנגח את הפרה, דיני ממונות, קדוש ברוך הוא, ציווה אותנו. שנשמור על ממון חברנו ולא נזיק אותו, ואם יזקנו נצטרך לשלם ונויה כגזלנים וגנבים. אתה זוכר מי מצטטר מאחורי כל זה? אין אתה אל מסתתר.